בית, וכבר בארנו כי המתפלל הוא כאי שמביא קורבן לפני בואו. כבר לימדו אותנו חז"ל במסכת ברכות, תפילות כנגד תמידים תיקנון, כנגד קורבנות התמיד, תמיד שתשעון, תמיד שבין הארבעים. התפילה זה כמו קורבן, הוא שלמה, פרים, שפתנו. השפתיים שלנו היא כמו במקום פרים. זה התפילה. ואנחנו יודעים ששלושה עמודים יש לעולם, על התורה ועל העבודה ובגבות חסדים תורה, אז הוא תורה כפשוטו. ולא חסדים, כל אחד מבין, מה זה עבודה? מה, מפלגת העבודה? מה זה עבודה? עבוד בעירייה. עבודה זה עבודת הקורבנות, או בימינו עבודת התפילה. איזו עבודה שבלב, ולעובדו בכל יום אחרי עבודה שבלב זו, תפילה. אתה רואה שגם לקורבנות קוראים עבודה, וגם לתפילה קוראים עבודה. למה קוראים לתפילה עבודה? לא, זה עבודה, אני אגיד כמה מילים. או, כמה אנחנו יודעים שתפילה זה עבודה. או, איזה עבודה. כמה עבודה צריך האדם להתרכז. כמה משאבים, כמה אנרגיות צריך להתרכז בברכה אחת מכל ה-19, כל וחומר 2 ו-3 ו-4. אבא מברר מתפלל כל ה-18 בכוונה. הוא קדוש שיאמר לו. אין דבר בעולם שאתה תתעסק איתו, איך כל כך הרבה מחשבות מאוד תפילה. אמרתי לך, אמרתי למישהו, אמרתי לו, אתה מחפש ניסים לחזור בתשובה, ניסים, מופתים, לא צריך, אני אביא לך מופת שלא ראית בחיים שלך. אמר לי, מה מתפלל תפילת 18? אמרתי לו, קח ספר סינדרלה, תקרא, שהגיע בשבעת הגמדים, תקרא, תן לך זהבה ושלושת הדובים. תגיד לך מה שאתה רוצה, תקרא, תגיד לי, יש לך באמצע מחשבות? לא. קח עיתון ידיעות תחתומה 2-4. קח מעריב ערבים שלא בחוכמה, תקרא. לא, אל תקרא, זה רעל, זה גינה. אבל יקרא, יש לך מחשבות באמצע, מפריע לך, לא? קח תפילת 18, תראה, תוך שנייה אתה בבנק, בעירייה, תהיין ברחוב. איך זה יכול להיות? זה הדבר היחידי שיש לו הפרעות ברמות שאין דברים כאלה. למה? קירום זולות לבני אדם. מה זה קירום זולות לבני אדם לדברים העומדים בראש עולם ובני אדם מזלזלים בהם? אין דברים שעומדים בראש עולם כמו תפילה. הגמרא במסכת ברכות אומרת, בואו ראה שאין גדול מן התפילה. שמשה רבנו היה גדול בתורה ובמעשים טובים ולא ניגש לקדוש ברוך הוא בתפילה שנאמר בעת חנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. תראו כמה תפילה כוחה גדול. אז אדם צריך לדעת מה זה כוח של תפילה, זה מלחמה. להיכנס לתפילה זה להיכנס למלחמה. איך שנכנסת? יצרה בוא'נה, הוא בא עם טנקים, הוא הביא שם ארטילריה כבדה, אני חייב לצאת מולו. מה הוא עושה? מה מבלבל לך את המוח? לוקח אותך לטייל, מישות בארץ ומתהלך בה, פתאום אתה עובד איתך בלונדון, אתה הולך למגדל אייפל, אתה רואה את הגובה שלו, פתאום אתה רואה שאתה בעושה שלום, יצא רע ניצח אותך, לקח אותך לטיול, איזה דבר זה? אני אומר לך, זה מופת הכי גדול שיש בעולם, אין מופת יותר גדול מזה, קח מה שאתה רוצה, תלמד, תקרא, אפילו בלימוד תורה אין לך בלבולים כאלה, אין, בלימוד תורה אתה יושב, לומד, אתה מבין, אתה נכנס לעניין, אתה בפנים. תורה, כן, תפילה, כל נעצר. צריכים לדעת, מכאן תבין כמה גדול כוח התפילה. מה גדול כוח התפילה? ותראו שביום הכיפורים כותב מרן בשולחן ערוך. שולחן ערוך זה לא ספר של המלצות או ספר של סגולות. מרן כותב אפילו תלמיד חכם, גדול בדורו. הוא כל היום רק עוסק בתורה. אינו יכול להשתמט ביום הכיפורים מהתפילות ולומר אני רוצה ללמוד תורה. אתה יודע מה הוא אומר? טוב, אני מתפלל שחריק נלחם ברבית, אבל בלי כל הסליחות, הוא אומר, אין דבר כזה, חייב להתפלל להגיד הכל. מה זה גדול כוח התפילה, מביא לנו לרעיון. זאת אומרת שאנחנו צריכים לדעת מה המעלה של תפילה, כמה כוח יש לה. כמה כוח יש לה. כשאדם ידע כמה כוח יש לתפילה, ודאי שהוא ישקיע בתפילה. כדי שהוא ישקיע בתפילה, כדי שהוא יתאמץ, יכוון, יעצור. ואז כותב בשולחן ערוך, אם אדם רואה שבאמצע התפילה באים לו מחשבה. פתאום עולה לו מחשבה. רגע, אשלם להוא. ומה אם עוד לא התקשרתי אליו? צריך לדבר עם ההוא. צריך להזמין עופות לחש. מביא לך גם מחשבות של הקדושה. מה עם רימונים? מן התאנים? מה לעשות? ומה עם תפוח ודבש? וואי, מסע ראש, שם מרחם. מסע ראש, כבש, והמוח שלו נהיה מוח של כבש. הלו, אתה בתפילה? אומר מרן, עצור. ומה מרן אומר בתפילה כמונה הזאת?
אומר מרן שולחן ארוך, תקשיבו, מרן פוסק, הבית יוסף, רבי יוסף קארו. אומר, תעצור את התפילה, אל תמשיך להתפלל. תלזרום עם היצר הרע. תגיד לו, יאללה, מה אתה רוצה? כן, שר ראש חזמי, יום שנרגעת, יאללה, עכשיו לך, עכשיו תמשיך. לא כמו כאלה שממשיכים, תעוס, עצור, סדר את העניינים, תן לו, מה מטומטם הזה משגע אצלך, מה אתה רוצה? בסדר, נלך לעירייה, לעם, סדר, נקנה, אני אתקשר להוא, אל תדע, הכל לי בסדר, בסדר, עכשיו לך, עכשיו תמשיך להתפלל. אבל מי שמצליח להתפלל עם זה, תדע לך, זה אוכל אותך כל התפילה. זה הלכה, זה לא איזה המלצה, רבותיי זו הלכה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת שתפילה זה דבר עצום. ויש בה הפרעות, ויש בה בלבולים, ותבין את זה שזה ככה עובד. ותן בעל התניה, רבנו שנור זלמן מלאדי, זכותי הגדול ישראל בספרו תניה, ספרן של בינונים, אחד הספרים הכי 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 יסודיים בנפש היהודי, בעבודת השם. ותן בעל התניה, פעמים שאדם מתפלל 18, ואפילו הוא בן תורה, והוא ירא שמיים, והוא עבד השם, ובמתום באמצע תפילה עד 18, עולה לו תמונה של סבטלנה. מה זה פה? הכניסו זונה לבית המקדש, לקודש הקודשי. שבא הוא עושה, הוא נכנס לחרדה מזה. סימן שאני תמיד. סימן שאני דפוק. סימן שאני בכלל לא צריך לעבוד את השם, אני לא ראוי. תראה איזה מטומטם, אתה לא יודע את 18, אתה מעולה לך, איזה תמונות. מה זה? עולה לו איזה סרט מלפני 20 שנה שהוא ראה, איזה מראה שהוא ראה, ופתאום מתחיל להיות לו סלטה מטבוחה במוח שלו. הוא מכנס לייאוש, אומר בעל התניא, אתה בן אדם שלא מבין כלום, אין לך ממה להיבהל. למה? תשמעו איזה יופי, תראו מה זה חסידות, איזה עבודה. אומר בעל התניא, דע לך שמי שבא לו כזו מחשבה בתפילה, זה לא בגלל שהוא דפוק. יש לנו בעיה. מה הבעיה שלנו? אנחנו מבינים שיש לנו פיצול אישיות. ואללה, בסדר אחד אני דתי. נראה שם, אני מתפלל, לומד תורה. עכשיו תשאלי, תראה איזה מחשבות עולות לי. אז סימן שאני לא נורמלי. אבל אתה יודע, אתה נורמלי לחלוטין, נורמלי וחצי. עכשיו, אתה יודע לך, באדם יש שני כוחות. מכירים את זה? שתי נפשות שפועלות באדם. נפש בהמית ונפש שבעה אלוקית. ביניהם יש מלחמה. זו מנסה וזו מנסה. כל אחד רוצה להיות שולטת בלעדית. הגוף מנסה לדחות כל דבר, הנפש הבאמת, זה לדחות כל דבר שבקדושה. ואילו הנפש האלוקית רוצה לדחות כל דבר שבטומאה, ששייך לעולם הזה. מה שזו אוהבת, זו שונה. מה שזו אוהבת, זו שונה. הגמרא אומרת, משל, למה הדבר דומה? לאדם אחד שהתחתן עם שתי נשים. והייתה לו אישה אחת צעירה ואחת מבוגרת. הצעירה רוצה שהוא יראה כמוה. אז הייתה תולשת לו את הצערות הלבנות מהראש כדי שיראה שחור. והזקנה רוצה שיראה כמוה, תלשה לו את השחורות. ולעשה כריח מכאן ומכאן. כל השערות עפו לו. זאת אומרת, יש פה מלחמת מאבק איתנים. אנחנו מזהים בתוך מאבק. אומר בעל התניא, בא לך מחשבה, מה אתה ניבה? זה מהכוח השני. אין לך מה ליבל. ועד רבה אומר בעל התניא, תקשיבו טוב. מי שמשמיים הביאו לו מחשבה כזאת, שמו את המילים, מחשבה כזאת הביאו לו משמיים, אומר בעל התניא, תיקון גדול נתנו לו לתקן, כי בשעה שהאדם הזה מסיט את המחשבה, לא נלחמים עם מחשבות, עוד פעם, מחשבה לא נלחמים, מחשבה, חושבים על משהו אחר, זאת אומרת, אני מסיט את המחשבה שלי למקום אחר, עוצר, נרגע, חושב על משהו אחר, ממשיך הלאה, אומר בעל התניא, מי שעושה דבר כזה, מוריד את הסיטרא אחרא ומשפיל אותה עד לאפר. נתנו לו תיקון גדול מהשמיים. זאת אומרת, אתה רואה את זה בתוך קלקול, ואתה לא מבין שזה... זה קלקול. אתם מבינים? אתה לא מבין את זה. אבל אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שזה העבודה שלנו. אחד הבעיות הכי גדולות זה שיצר הכי מבסוט. הוא אומר, תראה איך הוא מתייאש. הוא חושב שהוא דפוק ובכלל לא מבין. כל זה מוקשים, אל תיבהן בכלום. סע, סע, ובפרט רבותיי בינינו הללו. עיקר העבודה של עניינים הללו מתבטאת באמת בתפילה, בתחנונים. מרבים בתפילות ובתחנונים בימים הללו. אם זה הסליחות, אם זה שכתבו בספרים שבימים הללו לאדם ילמד הרבה מוסר, אם זה שכתבו שבימים הללו יש לי לאדם עניין גדול אם הוא לקרוא קצת תהילים וגם כן להוסיף בזה. כל הדברים הללו, למה? חביבי, זה ימים שצריכים חמש שמיים. בתפילה זה משהו פלא.
יש לה כוח עצום. יש לתפילה כוח לבטל כתרוגים, לבטל צרות, לבטל איסורים, לבטל גזירות קשות. ממש להפוך את הדברים מהקצה לקצה. וזה אדם צריך לדעת. וזה אמרתי לכם כבר כמה וכמה פעמים, אמר את זה עוד פעם. אדם רוצה שיטה. מה השיטה שאני אוכל לכוון בתפילה? הרי אתה אומר שזה מסובך. מה השיטה? אז יש את השיטה שהביאה בן איש חי, שהיא קשה מאוד, שאתה תחיל 18 בבוקר, תגמור אותו בלילה. אז מה זה? ברוך, צייר מול העניים שלך ברוך. אתה, זה מטורף. מי שעושה את זה, אין מצב שלא מכוון. אלוקינו, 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 אלוקינו. אתה רואה מול העניים את האותיות, כשהעניים סגורות, אין מצב שלא מכוון. אבל זה לוקח המון זמן. אבל יש את הבעיה, יש את הפטנט שהביא אותו, חפץ חיים עליו שלום כותב בהקדמה שלו לספר שמירת הלשון. בספר חפץ חיים שדבר שם על עניין של לשון הרע. ושם הוא שואל שאלה גדולה. הוא אומר, אני לא מבין. איזה מין דבר זה? מה, אנשים הם כאלה מטורפים? כאלה טיפשים? הרי אתה במופיך אמרת את זה, ואתה שמעת את זה, ודיברת על זה, ואתה יודע את זה. וזה לא סוד שמי שמדבר על לשון הרע, שהלשון הרע הוא שקול כנגד שלוש עבירות החמורות, עבודה זרה כבר שחותם ממי שמדבר, או שמי ששומע ומקבל. מי ששומע ממישהו אחר לשון הרע הוא יותר גרוע. למה הוא גם מכשיל את השני, כי אם אתה לא תשמע אותו, אני לא מבין לספר. אז תדע לך שאתה עובר כפול, אתה עובר גם לפני כבר נותן לחשוב. אז זה נורא בעיון. אז יש איסור שמיעת לשון הרע וקבלת לשון הרע, ויש עניין של אישור של דיבור לשון הרע. מה תגיד לי, איך זה יכול להיות שאנשים יכולים ללמוד תורה, לקיים מצוות, לשמור על כשרות, לשמור על... על הכל. בוא נה, הם מגיעים לשון הרע, כאילו אין אלוקים. פותחים את פיהם בר מינן, לא בקדושה ולא בתורה. מה זה? תשב תדבר באחיך בבין ימיך תיתן דופי? מה קרה? איך יכול להיות רבותיי? הוא ייזהר בקלה כבחמורה ברמות הכי מדקדוק ההלכה. פתאום הוא מגיע לעבירה כל כך חמורה ושם הוא נופל שדוד. שאלה קשה. עונה החפץ חיים, רבותיי, תקשיבו טוב, עונה החפץ חיים, רבי ישראל מאיר הכהן מראדין, זאת אומרת רבי ישראל. עונה הרב, אומר, תראה, זה דומה לתפילה. אומר, תראה תפילה. למה אנשים לא מכוונים בתפילה? כולם יודעים שתפילה זה דברים שעומדים ברומו של עולם, למה לא מכוונים? אתה יודע מה אומר? אומר הרב, כי אתה יודע למה? כי בתפילה אתה יודע מה בן אדם עושה, קודם כל מתפלל אחרי זה חושב. אתה אומר את המילים אחד אחרי השני ברצף. ממילא אתה מאבד את הכיוון. הוא אומר, אם, אתה רואה זה יופי, אם לפני כל ברכה אתה תעצור, ואתה תחשוב, רגע, מה אני הולך להגיד עכשיו? אתה חונן לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה. זאת אומרת, זו בקשה לקבל דעת, לקבל שכל. תחשוב שנייה לפני כן, כמה דעת אתה צריך, איפה לא צריכים דעת? צריך דעת. בפרנסה, צריך דעת בלימוד התורה, צריך דעת באיך להניג את הבית, איך להתנהג לאישה, בדעת איך, מה כן להגיד, מה לא להגיד, אם להגיד, מתי להגיד, למצוא את המומנט הנכון. וואו, זה צריך פה חביבי להיות גאון. אז אני צריך דעת. חז"ל אומרים, דעת עין, הבדלה מניין. מי שאין לו דעת לא יודע להבדיל בין טוב לרע. אז איך אני יודע להבדיל בין טוב לרע? אני צריך דעת. אז אני צריך להתפעל על זה. אז עכשיו, לפני שאני מתחיל לתחון הדעת, אני חושב כמה אני צריך דעת. אני רואה שאני מאוד זקוק לזה, אני מגלה תשוקה. עכשיו תגיד, תראה פתאום איזה... פתאום המילים מקבלות כזאת, כזאת תמונה, כזה רצון. אתה חונה ליד הדעת. חוננו ביתך חוכמה, בינה ודעת, ברוך אתה השם חונה. עצור. השיבנו בינו תורתך. מה אתה הולך להגיד? אני רוצה שתחזיר אותי בתשובה. מי לא רוצה לחזור בתשובה? עכשיו תגיד. שיבנו בינו תורתך. קרבנו והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. איך החשיבנו אבינו תורתך? על ידי שתבוא לישיבת קרבנו לעבודתך. זה גם כתוב בתפילה. תגיע לשמוע שיעור. והחזירנו, ברוך אתה השם, רוצה בתשובה. עכשיו עוד פעם, אני רוצה סליחה שהשם יסלח לי. אבל עשיתי. סלח לנו אבינו כי חטאנו. חטאנו הרבה סלח. אחר כך אני רוצה גאולה. מי לא רוצה גאולה? הלוואי שיבוא משיח, שיגמרו הצרות. אתמול הייתי בעפולה. הלכתי לתת שיעור אתמול בעפולה, בר מינן, עברת לפני שבוע על קורקינט. לפני שבועיים עשה ברית מילה לבן שלו, שני ילדים בן 30, על קורקינט נהרג לפני שבוע. אחד ימים.
כולם רוצים גאולה, רוצים תחיית המתים, לא? אז הוא מקבל תמונה. ראינה בעוניינו, וריבה ריבנו. הוא אומר לגאון, תראה איזה עוניינו, תראה באיזה עוני אנחנו נמצאים, עוני הדעת, עוני הפרנסה, עוני שבעולם אנחנו עניים, זלזלים בנו, פוגעים בנו, רוצים להרוג אותנו, כולם שונאים אותנו. צרות צרורות, וריבה ריבנו. מה היה רגע עולה לגאולת ברוך אתה? תראו איזה תמונה, מקבלת כל מילה, זה מטורף. אין מצב שאתה לא מכוון. רפאנו השם ונרפא. צור שנייה לפני זה. כמה אני צריך רפואה? לי, לילדיי, לבניי, לבנותיי, לאחיי, לאחיותיי, לדודים, לאלה שנמצאים בבית החולים. כמה יהודים נאנקים עכשיו, ירחם השם ישמור ויציל בארץ ובעולם. ולא יהודים, גם גויים. יש לנו מצווה גם להתפלל עליהם. להחמה בכל מעצר. גוי ששונא ישראל, שימות. אבל אם הוא יגוי בסדר, לא עושה צרות, למה לא? החמה בכל מעשר כתיב. כל הדברים הללו, רבותיי, מקבלים משמעות ארוכה וגדולה מאוד, שאדם באמת מבין מה הוא אומר. אתה לא קודם יורה ואחרי זה בודק אם יש נפגעים. קודם כל אתה אומר, ואחרי זה אתה מנסה לחשוב מה אתה אומר. זה לא יהיה. שמי אמרו, דורות רב, מה ציפית? אתה יודע מה זה דומה? אני תמיד אומר, זה מה זה דומה? בן אדם שיחס למסעדה, מזמין, תביא לי סטייק, תביא לי זה, תביא פה, תביא סלטים, תביא פה. אחרי שהוא גמר לאכול, סליחה, אבל מה השכחה פה? תביא כל את האוכל. זה מחמוד הזהר, אתה מכיר אותו? זה שלו. לפני 10 דקות קיבלו גרזן, הורידו לכבש פה את הראש, ועשינו פה בדיון עריפה את פטר חמו. תבין לי, מה אתה נפלת על השכל שלך? ככה עושים, כך בונים עולם. אתה קודם יורב, אחרי זה אתה בודק אם יש נפגעים. מה הולך איתך? קודם אתה אוכל אחרי זה אומרים, בודק אם זה קשה. קודם אתה אומר בפשע אחרי זה אתה... וואי, אולי זה לשון הרע? אולי, את זה תחשוב לפניכם. סוף מעשה, במחשבה תחילה. לפני שאתה פועל, תבדוק מה אתה עושה. תהיה חכם. לא עושים דברים ואחרי זה בודקים הם בסדר. שזה קוראים לראש השנה, ראש השנה. ראש השנה, מה הדבר הכי גדול שבן אדם צריך לקבל אותו בשביל באמת להגיע לשם יתברך? צריך ראש. צריך ראש, רבותיי, צריך שכל, דעת. דעת! לבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי שכל להבין שאתה המלך. תן לי שכל להבין שאתה המלך, שאתה השולט, שמך צריך לבקש, שהכל שטויות בעולם הזה, הכל אלמה זה שקר, הכל בלוף, שקר. הוא יעזור לי, מי יעזור לך? תגיד לי, אתה מפעלת על השכל שלך, אני יכול לעזור לך. ממליכים את הקדוש ברוך הוא בראש השנה, מה הפשט? מה זה היום הזה? יש, ראיתם איזה בקשות בראש השנה, איזה בקשת מחילה, סליחה? כל יום הזה זה המלאכה, אין כלום ביום הזה חוץ מלהמליך את המלך, אין כלום. אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות ושופרות, כי זה מלכויות, תמלכו לי עליכם! ומה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא? טקס המלאכה. להמליך אותו זה אין עוד מלבדו, רק אתה, אתה, ותמלוך אתה השם לבדיך. אצלי בלב יש רק השם, אין כלום. כמה עבודה הזאת. מופלאה וקשה. אבל אם אדם מתחנן לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה כלום, אני מתחנן לך, לא רוצה כלום. בראש השנה אני עומד בתפילה, אני אומר לך, ריבונו של עולם, אני לא רוצה כלום, כלום אני לא רוצה. זה מה שאני מנסה לעשות כל שנה בתפילה. אני מבקש לך, אני לא רוצה כלום, תעזור לי, שרק אתה תהיה המלך שלי. כלום לא יהיה למולה, לא מפחד מאף אחד ולא יראה אף אחד, ולא יצפה לטובת אף אחד. לא רוצה אף אחד, אני רוצה אותך. רק אתה תעזור לי. או, מה הקדוש ברוך הוא אומר? מה? תראה מה הוא רוצה. לא ביקש כסף, רבותיי שלמה המלך שהקדוש ברוך הוא בא ונגלה אליו שהיה בן 13 שנה אמר לו מה אתה מבקש? מה אתה רוצה שאני אתן לך? אמר לו ונתת לעבדך לב שומע לשפוט את עמך הגוי הגדול הזה שמו מה הוא ביקש? שלוחו כביכול מתפעל אומר לו יען לא ביקשת לא כסף ולא זהב לא אריכות ימים ושנים לא ביקשת כלום אני נותן לך גם זה, גם זה, גם זה וגם זה המדרש אומר שלמה המלך היה חכם, זה לא חדש. אבל עוד הוא היה חכם לפני שהוא היה חכם. אשר נתן לו חזר חוכמה, והשם נתן חוכמה לשלמה ככל אשר על שפת הים. ככל אשר על שפת הים. חזון אומרים מה זה ככל אשר על שפת הים, כמו שלכל הים יש גבול, החול הוא גבול לים, גם חוכמת שלמה יש גבול. אבל שלמה המלך חכם מכל אדם. אין יותר חכם משלמה. כתוב שאפילו מלך המשיח יהיה חכם, אבל לא כמו שלמה המלך. שלמה המלך חכם מכל אדם. הוא יהיה כמעט כמו שלמה, אבל לא שלמה. שלמה מלך היה חכם, כתוב יעיל חוכמה לחכימים ומנדיעה ליודעי בינה, למי השם נותן חוכמה? לחכמים אם הוא חכם לא צריך לתת לו חוכמה תן חוכמה לאטבלים תן חוכמה לטמבלים, למה? פעם שאלה את זה מטרונה אחת, שאלה את רבי יהודה אבל תגיד, כתוב אתם נותן בכלל יותר חוכמה לחכמים
ובלי כל חכם לב נתתי חוכמה. מה זה חוכמה? נתת חוכמה לחכם? תן חוכמה לאחבל, לטיפש. אמר לרבי יהודה, תשמעו, דתיים תמיד עונים בשאלה. אשאל אותך שאלה. אתם יודעים, מי שדתי תמיד, החרדים עונים בשאלה. פעם מישהו אמר לאיזה חרדי, חדרה בכלל, למה תמיד אתם עונים בשאלה? אמר לו, למה לא? עוד שאלה. שאלה אותו אותו מטרונה, אישה חשובה, מטרונה אישה חשובה. למה שקוראו אותם חוכמה לחכם, שאתם חוכמה טיפשים? אמר לה, נשאל אותך שאלה, גברת. את מטרונה, אישה חשובה, עשירה מאוד, יש לך כסף מפה ועד אחר כך. תגידי לי, את מלווה כסף למי? לעשירים או לעני? עשירים. כמה? 100 מיליון, 200 מיליון, 500 מיליון. מה אמרת, מה את מלווה לעשירים? תלווי לעני. איפה הוא יחזיר? אמר לו, שמעת מה אמרת? השם ייתן חוכמה לתת בדימוי, אז אם זה יהרוס את העולם? הוא נותן חוכמה למי שחכם שמבין מה זה חוכמה. שלמה בן חכם ידע מה לבקש. אומר המדרש, מה הוא היה חכם? אומר, משל למה הדבר במה? היה אדם אחד. היה אדם אחד. הציל את בת המלך ממוות בטוח. והמלך היה שמח שמחה גדולה. לקח אותו וניסעו וישיבו לידו. אמר לו, מה שתבקש עכשיו אתה מקבל. תבקש כסף, תבקש זעת, תבקש בתי, מה שאתה רוצה. זה ישב, חשב, חשב. מה אני אבקש? כסף? ייגמר. מעמד? אולי מחר יבעטו בי. יש לי משהו אחד אם אני מבקש טוען מצב שמישהו יכול להגיד אותי. אני מקבל באחד את הכל. אמר לו, אני רוצה להתחתן עם הבן שלך. התחתן עם בת המלך, ממילא הוא חתן המלך. ממילא הוא עשיר כי הוא נשוי עם הנסיכה. מה עשה לו? תגידו לי אתם. אומר שלמה המלך ביקש את בת המלך. שזו החוכמה. זהו זה, עכשיו יש לך את הכל. אני לא רוצה כלום. רבותיי, אני בראש השנה צריך להגיע, אני לא רוצה כלום. אני רוצה רק דבר אחד. זה בדיוק כמו אותו סיפור, סיפרתי לכם מה זה, אותו יהודי שהגיע לבית הכנסת, והרבא עכשיו, הרבא, האדמו"ר, איש פשוט, כולם אדמו"רים, כולם שם חסידים, כולם תלמידי חכמים, ירא שמיים, אין דברים כאלה, והרבא יושב בראש וכל שנה הוא עולה חז"ל, ודווקא הרבא ניגש לאיזה יהודי אחד שבדיוק הגיע לשם, מגולח. אין לו שטריימל, אין לו קפוטה, אין לו מעיל ארוך, אין לו כלום. והרבי ניגש אליו ואומר לו, תעלה חזן, כל הציבור. לא הבינו בכלל איך הוא נמצא בבית הכנסת, זה כבר היה בשבילם קושייה. זה יהיה חזן? ואני אפתח את הפה שלו מול הרבי. כשהוא ענה, הוא עמד 2 דקות, 3 דקות בשתיקה, הוא לא אמר כלום. נו, מה יהיה? הוא חושב להתפלל היום זה? פתאום מרים עיניים למעלה ואומר, ריבונו של עולם, תראה. הוא מספר שהוא היה בשואה, ובשואה נהרגו עם האמא ואבא שלו, אחים ואחיות שלו, דודים, דודות, הוריו, אחיו, אחיותיו, אין לו אף אחד בעולם. מה אני צריך לבקש מכם בראש העולם? אין לי שום בקשה, אני מבקש רק דבר אחד. אני מבקש שיתגדל ויתקדש שמי רבה. כולם התחילו לשקוט. אני רוצה שהשם שלך יתגדל בעולם, זה מה שאני רוצה. אני רוצה שזה צריך להיות תאוות נפש שלנו, אני רוצה שהשם של הקדוש ברוך הוא יתגדל בעולם. לא שאני אהיה רב והשם שלי יתגדל בעולם. כבוד הרב. כולם נקקו לי את הידיים, יחרו לי את הקרציות, וישתו את הזעבי שלי. אז זה היה את הקשקשי בלבול המוח האלה, כל הכבוד המדומה הזה. זה מה שאני מחפש בחיים שלי. אתה מחפש להדיר את שמה של הקדוש ברוך הוא, את שמך להדיר. שהשם של הקדוש ברוך הוא יהיה גדול. שהקדוש ברוך הוא ימלוך בעולמו. שבני אדם יכירו וידעו כל יושבי תבל. כי לך תכרח, עובר תשבע כל לשון. רבותיי, אנחנו אומרים את התפילה הזאת, תפילת עלינו לשבח באמצע תפילת 18, בכלל בראש שנה לכיפור. למה? בגלל שכל השנה אנחנו יושנים שאנחנו רואים את זה. לפחות פעם בשנה תכוון בזה כמו בן אדם. וזה איזה שבח עצום ונורא זה עלינו לשבח. עלינו לשבח חיבר אותו יהושע בן נון בשעה שהפילו את חומת יריחו. יש מושג למישהו מה זה עלינו לשבח, מתחיל בעין, נגמר בדלת, הקטע הראשון. נכון? אחרי זה עוד פעם. על כן נקווה לך, ונגמר עוד פעם בדלת. שני העדים שהתפללת יש לך בסוף התפילה. שני העדים, על פי שני העדים יקום דבר. אבל יש אנשים עלינו לשבח, זה תפילת הדרך, הוא הולך עם זה. מה זה? למה לא תעמוד במקום כמו בן אדם ותאמר אותה בכוונה רבה? למה? עוד דקה? אתה כזה עסוק? עוד דקה ייקח לך? עוד 2 דקות? אין לך 2 דקות? תראו אותו בסוף חוץ מפטפט? 10 דקות. כן, מה אתה אומר? בתפילה הוא רץ בכל מילה בטיל, בסדר, אין לי בעיה, תרוץ. אבל תעצור, תכוון, אתה רגיל להתפלל מהר? יש שתי שיטות, כתוב
ב- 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 בספרים. יש שיטה להתפלל לאט. תפלל לאט, בכוונה. יש שיטה בחסידות להתפלל דווקא מהר. למה? אדוני, תפלל מהר, כמובן, מהר שלא בונה אמינים. תפלל מהר, למה? הוא אומר, שהרכבת נוסעת מהר, השודדים לא יכולים לקפוץ עליה. כשאדם מתפלל מהר, אין זמן למחשבות לקפוץ עליו. אז בסדר. תפלל מהר, תפלל מהר. אבל אל תגזים. אמרתי לכם פעם שרבי לוי יצחק גיברדיץ' שבעלה בשלום, זכותי הרב כל ישראל גרחס פעם איזה בית הכנסת, וכמה שהוא היום למד זכות על ישראל, אומר פעם אחת לא הצלחתי למד זכות, כבר קיבלתי עצבי. זה מה זה רבי צריך, ללעצבן את רבי לוי זה צריך להיות אלוף. הוא נכנס, הוא רואה, מה זה תפילה? ככה. הוא ממש יצא מדעתו, ממש יצא מגדרו, ואחרי התפילה הוא ניגש לשניים מהמתפללים שם, עושה להם, מה? מה קרה לרב? מה הוא אומר? הרב לא מכירה לנו בינים. הוא אומר, לא הבנתם? אבל לא. הוא אומר להם, גם כאשר בכל לא הבין. איך התפלדתם? הרב כועס עליהם. זה אחד מסתכל עליו, אומר, מכילה כבוד הרב. אני, מכילה שאני אומר, אבל נראה לי שהשם כן הבין אותו. אומר לאחרים. תגיד לי, הרב, אתה מבין מה זה? נע, נע? אומר, לא. אבל הבן שלי אומר, אני יודע שזה בננה. אתה יודע מה זה צצי? אומר לו, לא, אומר לו זה מוצץ, ככה הבן שלי אומר. אני מבין את השפה שלו. אז הקדוש ברוך הוא מבין את השפה שלנו, כמו שאבא מבין מה שהבן שלו אומר. ננה, בהם, בהם, הוא מבין. מישהו אחר לא יבין. אתה לא מבין, השם מבין. הרב אמר לי, צחת אותי. צלחת ללמד כאן זכות, אבל תעשו לי טובה, תתחיל להתפלל כמו לילדים גדולים. תפסיקו לי אותי, אוקיי. תתפלם, בסדר. מהר, מהר, אל תבלע מילים. ובאמת שאתה עושה את זה בשביל שאתה רוצה לכוון, כי יש כאלה שבאמת שהוא פנה לדעת, הוא מרגיש שכל המחשבות התחילות לעלות לו, אבל דווקא כשהוא רץ, זה עוזר לו. אין לי בעיה. אבל רבותיי, להבין כמה גדול כוח התפילה, וכמה גדול כוח הבקשה שלנו, שבאמת תהיה מעומק הלב. ריבונו שלם, אני לא רוצה כלום. אני לא רוצה כלום. אין לי שום בקשה אחרת חוץ מזה שאתה תהיה המלך שלי, אתה תמלוך עליי. מלכי ואלוקיי, כי אליך אתפלל. אתם יודעים, אנחנו מתפללים, שמעתי הסבר נפלא. אנחנו עומדים בפני הקדוש ברוך הוא, אומר, שמע קולנו, השם אלוקינו, חוץ ורחם עלינו, וקבלים אחרים זאת. מה זה שמע קולנו? מה זה שמע קולנו? לפעמים אפילו הקול שלך, יש לו כוח גדול, עצם הקול שלנו, מה אפשר? אומר, כי דבר, לא זוכר מי אמר את המשל הזה, הוא אומר, משל למה הדבר דומה? אולי זה רבי ישראל מסלנט, הוא אומר, משל למה הדבר דומה? הייתה הבת של המלך, והיא נתרדה מהארמון. לא הייתה בארמון הרבה זמן, והיא התלכלכה, והיא, כל הצרות שהיה לה, הפנים שלה כביכול נהיו מפויחות ומלוכלכות, והבגדים שלה בגדים של צוענים, היה נראית בחיים את זה שזה בת המלך. היא באה לארמון, אומר לה, שאומר, כן, מה את רוצה פה? מה את רוצה פה? אני בת של המלך. זה כמה באות לו פה כל יום שאומרות שבת של המלך. איך היא לחיבת משוגעים ישר לזמונה, קבלו אותך בלי זריקות, בלי כלום, קשי. אדוני, אני בת של המלך. זה הלך, אינו. עמדה בצל לצחוק, אבא! אבא! המלך פתח את החלון, הבת שלי כפה, תחניש אותה! זה השתגע, הכניס אותם, הוא בא למלך ומחילה למלך שאני שואל, אבל איך עשית שזה עבד אותה? איך היא נראה? אמרו את האמת, במראה לא עשיתי אותה. אבל בכל כן עשיתי, זה עבד שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, אדם מתלכלך כל השנה בעבירות. אתה נאבד, אתה לא מכירים אותך, אתה... אבל את הכל הוא מכיר. הריני את מראה, השמיעיני את כל... הריני את מראייך. לא, לא, לא עזר. השמיעיני את כולך, כי כולך הרי הוא, זה הוא. כן, זה הבן שלי, הנה הוא. שמע כולנו. בואו שם שים לב בקול שלי, נשאר לי קול של יהודי שבאמת צועק מקירות הלב. אני צריך להגיע רבותיי לרמה בראש השנה וביום הכיפורים. לזרוק הכל. אני לדודי, אין אני. אין אני, רבותיי, תדעו לכם, מי שיעבוד על הדבר הזה יצליח. זה יקבל את החתימה הכי טובה בראש השנה, אני חותם לכם. אין אני, אני לא רוצה כלום. אני אתבקש שום דבר. אמרו לו שם, לא רוצה כלום. רק דבר לכם. תמלוך אתה השם לבדיך. בבקשה ממך, השם ידברך, אני מבקש ממך שהתפילות שלי בראש שנה, לפחות אם לא מצליח על כל העולם, לפחות עליי. אתה תמלוך, אתה תהיה המלך שלי. המלך ביופיו דחזה לעיניך. אני כל הזמן אראה ביופי שלך. אני כל הזמן אגיע אליך. אני כל הזמן ארצה אותך.
ממך אברח אליך. כל הזמן, כל החיים שלי, אתה תהיה מול העיניים שלי, שיביתי אדוני לנגדי, תמיד גבלי בא למות. אני כל הזמן, ריבונו של העולם, מרצה רק את קרבתך. אני אפחד לחתור. בגלל מה? שלוש דרגות לימד אותנו הרמח"ל בספרות מסילת ישרים. שלוש דרגות ביראת שמיים. דרגה ראשונה נמוכה ביותר. מה זה יראת, יראת העונש? אומר, זה יראה שקל להשיג אותה. כי מי ירצה לסבול? אף אחד לא רוצה לסבול. אז כולם מפחדים מעונשים, מכלא, מצינוק, מעינויים, ממכות. כולם מפחדים מכיסא חשמל. מי לא מפחד? מפחדים. אז זה יראת העונש, ומה זה יראה נמוכה? זה יראה נמוכה. שירה יותר גבוהה, זה נקרא יראת הרוממות. מה זה יראת הרוממות? לגדלות השם. אני כל כך מתבייש. איך אני כזה קטן מסוגל לעבור על מאמרו של מי שאמר והיה העולם, לא לעשות את מה שהוא אמר. הרי הוא אמר והיו ציווה ויעמוד. הרי הקדוש ברוך הוא אמר לשמיים להיבראות והם נבראו. מאמר אחד, אותי, בעשר מאמרות נברא כל הגלובוס הזה, כל הבריאה, כל הגלקסיה, אתם תוארים? עשר מילים, עשר מאמרות. עשר מאמרות, רבותיי, נברא כל העולם הזה. אם העולם נברא וכל הבריאה שומעת בכל השם, איך אתה חוצפן לא שומע בכל השם? תחשבו על זה, זה מפחיד מה שאני אומר. מפחיד! הכל נברא במאמרות ואתה? הבאת! איך אתה לא מקשיב? זה נקרא עירת הרוממות. יש דרגה יותר גדולה והיא נקראת עירת חטא. והרב, מה זה עירת חטא? אומר, זה אמנם אותו דבר כמו עירת הרוממות, רק זה משהו מאוד נדבך. מה זה? אומר הרב, עירת הרוממות משעת העבודה. משעת העבודה שהאדם עובד הוא כל הזמן ירא, ומפחד מהדר גאונו של השם יתברך. עירת הרוממות, עירת חטא, זה יותר גדול. הוא כל הזמן, במשך היום, בלי הפסקה, חושב מהבורא יתברך. והוא כל הזמן פוחד שיהיה לו אפילו נדנוד של חטא שמא יהיה לו איזה כתם הכי קטן בנשמה וירחיק אותו מאבא שבשמיים. וואו! וואו, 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 וואו. הלוואי שנזכה אפילו ליראת חטא. הלוואי שנזכה אפילו ליראת העונש. הלוואי. שאדם באמת יפחד מהקדוש ברוך הוא. אבל אני רוצה להגיע למצב ואומר שאולי, את אם לא חטא השם לבדך, אני לא רוצה כלום. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, תארו לעצמכם שזו הבקשה שאתה בא ומבקש מהמלך. מה המלך יחשוב עליך? אללה, זה מגיע לו הכל. זה ביקש את בת המלך. רבותיי, זה ביקש את בת המלך ומלך יקבל הכל. לא, לא לעשות את זה בשביל זה. לא להיות עוואן דה, אתה יודע, אני אעשה את זה שאני אקבל את זה. תבוא באמת בגלל שאתה רוצה את זה. אני רוצה לרצות את זה. זה נקרא גם כן רצון טוב. רעבה דרעבה, יש לי רצון לרצות. זה גם טוב. אני רוצה לרצות שהשם יהיה מלך. זה גם רצון טוב. אבל להגיע לרצון אמיתי וכנה, רבותיי, אני רוצה אותך מלכי. שיבה לכל שמיים, מלכי ואלוהי כאלך התפרה. מלכי ואלוהי. גם המלך שלי וגם האלוקים שלי, אבינו מלכינו. גם האבא שלנו וגם המלך שלנו. לכן, רבותיי, ודאי וודאי שהעבודה הגדולה, כל השנה כולה, ובפרט בימים הללו, זה העבודה של הפה שלנו. מה לא להוציא מהפה? ומה כן להוציא מהפה? כמה לחבר את הפה עם הלב. אם לרצות מרפי, והגיעו ליבי לפניך. לא שהפה מדבר והלב נמצא במקום אחר. בפי ובשפתיו כי בידני וליבו רחק ממני. לא. אני בא עם הלב להתפלל. איך הבעל שם טוב אומר שכאלה באים להתפלל? או שואלים אותו, תשאל אותו, שכחת משהו? לא. בלי הכל, תלית, תפילין, סידור, שלי סטנדר, שלי מקום קבוע, כל הקובע מקום שפילתו אלוהה באברהם באזור, הכל יש לי, כיפה, מה אתה רוצה? יש לי הכל, אומר הבעל שם, לא שכחת כלום, לא, לא, משהו אחד שהוא שכח בבית, ואת הלב שלו הוא שכח בבית, הכל פה חוץ מהלב, הוא מתפלל בלי לב. מה זה, קרפיון? מה זה? מה עשית? השפתיים שלך נעות, אבל הלב שלך לא נמצא פה בכלל, הוא מתיין, הלו! תביא את הלב שלך לבית הכנסת. כי כל לבבות דורש השם. רבותיי, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב. ולעובדו בכל לבבכם. והם דברים של עצמכם על לבביך. ומעל השם לוקח את לבבך ואת לבב זריך. ואיך כתוב שם? לקחתי לב האבן ומזכר, זאת תכן לב בשר. רבותיי, לב, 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 לב. אם אין לב, אם אין רגש, אם אין חיבור, זה מלם, בסדר, זה מילים. מילים, אחד שמדבר, זה קולמוס הלב, הלשון היא קולמוס של הלב. מה זה קולמוס? אני כותב.
אז הלשון זה הקולמוס של הלב. אז אם אדם מדבר והלב לא נמצא פה, זה כמו אחד לוקח נייר והוא מקשקש. אחרי שגומר קשקש, גומר כאן תקרא. תקרא מה, יא אבל, מה נקרא? קשקושים? אין לי פה כלום. התפילה שלו נמצא ביתה מקושקשת. מה הוא כתב? כלום. הלב שלך, שהוא הקולמוס, לפני שאתה כותב אתה חושב. מה יאמן פשוט? כן, נכתוב ככה. כן. אנשים כותבים בקשה לחנינה. הוא נשפט, ועכשיו הנשיא מחלק חנינות, אז הוא כותב, וואו, כמה מחשבה משקיע בכל מילה, אתם לא מבינים. אני אכתוב את זה, לא עובד, הוא יחשוב ככה. מה הוא יגיד? אני חושב שאני משוגע. זה יגרום לו לא לעשות לי את זה. רגע, אני אכתוב את זה יותר יפה. אני אכתוב לו מילים יפות, מילים פוצצות. אני אכתוב כמה אני מעריך אותו, וכמה שאני רוצה לברך אותו, שיעריך עניין עליו לכתוב. הוא חושב כל מילה. לא רק חנינה, אפילו איזה בקשה מהעירייה לבקש איזה ביטול קנס של 250 שקל על כחול לבן. איזה כתיבה, הוא נהיה סופר פתאום. אתה לא מאמין, בואי נה, מה זה, הוא נהיה שורר. כותב לו תשפחות, כולה 250. קרא לך, 250 שקל. או, הלו, אתה הולך לדבר עם הקדים חום לראש השנה. כל יום, בכלל, לראש השנה בפעל. בואי, אתה הולך לבקש ממנו על שנה שלמה. מה אני הולך לבקש על שנה שלמה? ברור שם אני מבקש ממך שתהיה מלך שלי כל השנה. זה מה שאני רוצה. התגדל והתגדל של מרבה. ברור שם אני רוצה שהתגדל יתחיל ממני, לא מכל העולם. אני. אני הראשון. זה לא כמו אחד שמטרים את כולם. מה איתך? אנחנו כבר תרמנו. איפה אתה בתמונה? הוא לא בתמונה. הוא יודע לדרוש, נאה דורש ולא נאה מקיים. קודם כל אני. אחרי זה מה איתכם? אני מתחיל ממני. אברהם אבינו שהמליך את הקדוש ברוך הוא לכל העולם, זה לא התחיל ככה. הוא קודם כל המליך את הקדוש ברוך הוא על עצמו. והוא נסע בעשרה ניסיונות. ואז הוא בדק אותו. ואיך בדק אותו? או, איזה ניסיונות. כל ניסיון בצבע. מניסיון, נלך לך עד ניסיון העקדה. כל העשר האלה, פצצות. מדרש שאומר, משל דבר אברהם אבינו למה דומה? אבל היה אחד, היה מוכר קדרות. קדרות זה... סירים, אבל בזמנם זה היה עשוי מחרס. חרס, אתם יודעים, נופל נשבע. אז הוא רצה להראות שהקדרות שלו טובות. אז זה היה עומד בשוק, הוא היה דופק על הקדרות שלו. פאום, פאום. תראו איזה קדרות חזקות יש לי. פאום, דופק. אבל הוא נשבע. איזה יופי. אומר המדרש, מי ידפוק על קדרות? רק מי שיודע שהקדרות שלו חזקות. אחד שיודע שהקדרות שלו חרפה שעוד ייתן מכה קדנה. אוי, תשפוק עליהם. אומר המדרש שזה אותו דבר. בשבילו ניסה את אברהם, אבינו לב, הוא ידע, הוא מצאת את לבבו לבן לפניך. הוא יודע שזה בן אדם חזק. אני אנסה אותו, אני אדפוק עליו, כמה שידפוק, הוא לא ישמר. אז למה השם ניסה את אברהם בכלל? השם צריך לנסות את אברהם, תגידו אתם, הוא לא יודע מי זה אברהם. מה, אחרי זה בחור הרי יודע, אתה חופש כל חד רבעתן, הוא איך אליות ולן, אין דבר נעינה ממך, הוא נצא מנגדך, הוא יודע בדיוק מי אתה, מה אתה, אתה רוצה לספר לו. אז הוא צריך לנסות את אברהם? הניסיון לא בשביל אברהם, חברים. הניסיון קודם כל ניסיון לשון נס, להגביה את האדם עצמו, שהוא בעיני עצמו קודם יבין כמה הוא שווה. וזה דבר חשוב מאוד שאדם יבין כמה הוא שווה, זה לא גאווה. ב' להראות לכל העולם כולו מי אברהם אבינו. שזה הדבר החשוב. שידעו מי אברהם. הלו, הוא הולך מחזק אחרים, תדע לך, לפני זה הוא עבד על עצמו כדי לחזק את עצמו. אל תחשוב שהוא קם בוקר אחד והתחיל לחזק את הרבים, והוא בעצמו לא נמצא שם. פעם שמעתי מישהו מדבר, חזק אנשים, השבירת שבת, חזק אנשים. לא מבין, מה איתך? אתה לא שומע שבת גם. הוא אומר, כן, אני מחזק אותם. אבל למה אתה לא שומע שבת? אני לא, עדיין לא בקטע. הוא לא בקטע, הוא מחזק את האחרים. בסדר, אשרב. אשרב, בזכותו, הלוואי שהתחזקו בנו. אלא, איפה אתה בתמונה? למה אתה, אם אתה כל כך מבין שזה דבר כזה גדול, למה אתה לא עושה את זה? זו תביעה. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אני מגיע לראש השנה, אני רוצה לבסט את עצמי ולהבין שהיום הזה לא נברא כדי לבקש בקשות כאלה או אחרות. היום הזה זה טקס המלאכת המלך. מחצוצרות וכל שופר הראו לפני המלך השם. המלך הקדוש, המלך המשפט. אני תמיד הייתי שואל את השאלה הזאת, אני לא מבין את המציאות. מה אלה, אדם שלא אמר יעלה ויבוא בראש חודש, אתה אומר לו תחזור על התפילה. חוץ מערבית. בכל המועד, גם בערבית, אם לא אמר, אני אמר חוזר. בסדר, אני מבין.
זה משהו שהוא תביעה מחזל, שכל מי שלא עשה את זה חוזר. מה, בעיני, מה, בן אדם למקום על האל הקדוש, המלך הקדוש אמר האל הקדוש. בסדר. שזה אתה מחזיר אותו על כל התפילה. אין, אם הוא הגיע לאתה חוננו, להשיבנו, כל מקום שהוא הגיע בתפילה הוא צריך לחזור לראש. כי שלושה ברכות הראשונות חשבות כאחת. הוא לא יכול לחזור לאתה קדוש. ואם שכח מלך היועץ צדקה ומשפט להגיד המלך המשפט, אם לא עושים את התפילה, צריך לחזור להשיבה. אם הגיע ליהיו לרצון האחרון שנקרא קריאת הרגליים, דעת מרן חוזר, לדעת הרמה לא חוזר. הרב כותב צריך לחזור כדעת מרן, רק טוב שיעשה תנאי שני דבר. אני מתנה, שאם אני חייב, תהיה תפילה שזה לחובה, אין לנו שני דבר. עוד אתה מחזיר בן אדם 19 ברכות על מילה. מלך אוהב זכר ומשפט, המלך המשפט. מלך הקדוש, האל הקדוש. תגיד לי, מה הולך כאן? לא מבין, 19 ברכות במטלה, לא חרם. אז הוא אמר, האל הקדוש, נו, ביג די. וזה מה התשובה. כל השנה מילי אתה שוכח, מילי שכחת את הקדוש ברוך הוא, אני מבין, לא, אתה טעות. סרט, אם אין תשובה, אתה מסוגל לשכוח שהקדוש ברוך הוא מלך? לא התפללת. אתה לא התפללת בכלל. אתה לא היית פה. איך יכול להיות שבימים כאלה שמלך במשפט ימיד ארץ שכחת שהשם מלך? אתה לא פה. אדם, אתה לא בתמונה, אתה בכלל לא היית בתפילה. אבל אנחנו צריכים לדעת. אין מצב כזה שאנחנו רבותיי ניגשים לראש השנה כמו לשאר חגים, אין דבר כזה. כל המוח שלנו, המחשבה שלנו צריכה לתפוסה בדבר אחד. כמה צער יש לי, כמה צער יש לי, ככה לחשוב. שביהודי פלוני לא מכיר את השם, יהודי אלמוני לא מכיר את השם. ויש גויים שעובדים עבודה זרה ולא מכירים את השם. גם צריכים לשמוע את שמשים המצוות בני נוח, כל יושבי תבן. כואב לי בלב, לא נוח לי. אני רוצה שכולם יכירו את השם. שכולם ימליכו את השם למלך. זה דאגה אמיתית. רב, להתפלל על המתים גם, נכון? זו דאגה אמיתית. זה אנחנו צריכים לדעת, רבותיי. זו דאגה אמיתית שהיא עולה עד כיסא הכבוד. רבותיי, זה היום. שלא נסבן את עצמנו תפילות על זה ותפילות על זה, נכון. כל השנה, ואנחנו צריכים להתפלל השנה, והשנה, והשנה, ועל החיים, ו... רבותיי, אין דבר שייתן לך חיים כמו זה שתתפעל על מלכות השם, תדע לך, תלכו לשאר חיים לאף אחד. מי שממליך את המלך והוא נהיה נתין של המלך, המלך נותן חנינות בלי סוף. הוא ישחרר לך הכל. אבל עוד פעם, זו לא צריכה להיות הרצון והכוונה שלי, שאני אעשה קרובינה שבשביל זה אני אקבל, אני לא רוצה את זה. זה לא בשביל זה באתי. אני באתי רק בשביל דבר אחד, אם לא חטא השם לבדך. אתה תהיה אצלי בראש. חוץ ממך אין לי כלום. כל המחשבה שלי תהיה רק אתה. אתם יודעים, אני חושב על הדור של הנפילים, הדור המפחיד הזה. של דור, תקופה של הבעל שם טוב וכל התלמידים. בתי אנשים שביטלו את כל העולם חוץ מהשם, לא היה להם כלום בראש. אתם מבינים על מה אני מדבר? כלום. שום כלום. בעל התניה, שדיברנו בו כרגע, הענק הזה, רבי שטרו זלמן מלאדי. שתה גמר על כל ישראל. הוא היה בן לאבא שבכלל לא היה חסיד. אבא שלו היה ליטאי. והליטאים היו נגד חסידות. אבא שלו ממש היה בצער שהבן שלו ככה פתאום נמשך למגיד במזריץ', נמשך לחסידים. אבל לא היה לו מה לעשות. אז הוא הלך, למד כמה שנים אצל המגיד במזריץ'. חזר אחרי כמה שנים, שאלו את אבא שלו, לא, מה לימדו אותך החסידים האלה? לאכול צ'ונט? מה לימדו אותך לעשות? לאכול קיגן? מה עשית? אכלת הרינג? מה עשית? מה לימדו אותך? לקשור גרטל? מה עשית? אמר לו, אבא, אתה לא מבין מה למדתי אצל הרבה. אבא, חכה לשמוע. אמר לו, מה? אמר לו, הוא לימד אותי שיש השם בשמיים. זה מה שלמדת ארבע שנים. זה, תראה. קרא למשרתת, אז מה לה, תגיד לי? מי ברא את הרבה השם? מה לה, השם בשמיים? אתה רואה, ארבע שנים משרתת יודעת. אמר לו, אבא, היא אומרת. אבל אני יודע. אתה יודע מה ההבדל? אשר הוא השם, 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 הכל טוב. אבל להכניס את הקדוש ברוך הוא אלינו, קרוב אתה בפיהם ורחוק אתה מליבם. כן, בפה זה קהל, השם, השם, שהוא יעזור, שהוא יעזור, השם. הלו, פה מה? איפה השם ואיפה הוא? אין שום קשר. נותק הקשר נגדה בגוח מזמן. איפה הוא? הוא לא באזור אפילו. אין, רחוק אתה מליבם, אין קשר. זה נורא והיום. על זה אני חושב שצריך לבכות הכי הרבה בראש השנה. זה בכי אמיתי. למה אני רחוק ממך, ריבונו של עולם? למה אני לא מרגיש אותך? אני רוצה להרגיש אותך, ריבונו של עולם.
אני כאן חייב לומר לכם את הדבר הזה שאני תמיד אוהב להגיד לפני ראש השנה. אני אגיד אותו עכשיו, אני אמשיך להגיד אותו עוד כמה פעמים לפני ראש השנה, כי זה, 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 זה אחד הדברים הכי הכי הבומבות שיש. אבל תקשיב אותו. הגמרא אומרת, המשנה אומרת במסכת ברכות, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. הגמרא דנה שם, מה זה כובד ראש? הגמרא אומרת שצריך להתפלל מתוך כובד ראש, שנאמר גילו ברעדה. גילו ברעדה. גילו ברעדה. שואל רבנו יונה, אחד מגדולי הראשונים, גילו ברעדה? איך אפשר להיות גם גילו וגם ברעדה? אדם שמח ויכול לרעוד, או אדם רועד יכול להיות שמח, אחד עכשיו פוחד פחד מוות ממחבלים, אני יודע בר מינה, נמצא באיזה מקום, מתחבא, כל אחד יכול לבוא להרוג אותו. לא, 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 לא. זה משוגע לגמרי. זה, הוא לא יודע מה רוצה מעצמו. לא נורמלי, אין דבר כזה. אז מה היגיון? אומר רבנו יונה, תקשיבו טוב. תדע לך שזה רק בעולם הזה ככה. אבל אצל הצדיקים אין שום סתירה בין הרעדה לבין הגילה. כי הצדיק שיגיע לפחד ויראה מהשם יתברך, תהיה לו הפחד הזה, יהיה לו לגילה בשמחה, ויהיה סס ושמח ונעלס, זה הלשון שלו, ביראה ההיא. כדי להבין את זה, אני אמרתי בסייעתא דשמיא משל, שירד אליי ישר מכיסא הכבוד, אני חושב שזה ממש פלאי פלאות. שמיעו משל מבהיל, באמיתי שממחיש. היה פעם יהודי אחד עשיר גדול מאוד מאוד מאוד, אבל לא יועיל, לא יועיל הון ביום עברה. מה יעזור הכסף? ביום בר מיניין שיש על האדם איזה גזירה. הכסף לא יכול לעזור. הלך לישון בלילה, קם בבוקר, קם ולא קם. העיניים נפתחו, הפה פתוח, האוזניים פתוחות, אבל כל הגוף לא קם, הוא משותק כל הגוף. הוא עושה להזיז, כלום. נתן צריכה, צילום! הבנים, הבנות, רצים, אבא מה? כולם נבעלים, צועקים, מבעלם, מטלצלים לבית חולים, מדברים, מספרים, מיד בודקים, אומרים חבר'ה, זה צריך ניתוח דחוף. ובארץ אין את זה שאחד מומחה עולמי, נמצא, אני יודע, בסוף העולם שמאלה, באיזה מדינה שם, אתם רוצים לצאו אליו, זה 300 אלף דולר ניתוח. כשו 300, שיקח 600, אתה תטפל, יהיה לך סבא של כסף. קשרים אליו, הוא אומר להם, תגיעו, אנחנו נבדוק אותו, המחיר הוא כזה וכזה, הוא לא נדבר על מחיר, כמה שתרצה תקבל יותר. רק תעזור, תפל. קחו מטוס, טסו לשם כל המשפחה, והיו איתו, והוא בדק אותו, והכין אותו לניתוח. אחרי שהכין אותו לניתוח, רבותיי, כולם אומרים לרופא, אדוני, כמה זמן ניתוח? אמר להם, בין 4-8 שעות. הם יושבים מאחורי הדלת וקוראים תהילים, בוכים, צועקים, 10 שעות עברו, 11 שעות, 12 שעות, וואי, יצא להם כבר המוח, אחרי 12 שבועות בושור, רופא פותח את הדלת, נו אדוני הדוקטור, מה? מה נהיה? נהיה, תוח עשיתי. עבר טוב, אבל אי אפשר לדעת, צריך לראות תוצאות, תכף. תצא, תיגמר האדמה, ההשפעה של האדמה, ונראה מה יהיה. נמרה ההשפעה של האדמה, הם נכנסים פנימה, והרופא אומר להם, תקשיבו טוב. תתפללו שעכשיו זה יעבוד. אני לוקח מחט, אני דוחף לו בתוך הרגל. והחולה גם שומע, שומע, אומר. אני אכניס את המחת הארוכה הזאת בתוך הרגל שלו, אם הוא יצעק, אתם תצחקו, תשמחו. כסימן שהוא מרגיש. אבל אם הוא לא ירגיש כלום, חבר'ה, הבן אדם בול עץ, לא מרגיש כלום, הוא משותק, אין מה לעשות. וואו. אבל אתה יכול לשומע את זה, צד אחד הוא פוחד פחד מוות מהמחת, צד שני, יאללה, לבא שיחב. הכניס לו וחת מחת, והוא ירגיש. אז הוא עושה ככה. הנה, אתה מפגר? אתה בוכה וצוחק! בוכה וצוחק, אחי! אני בוכה מהקבע, אני צוחק, אני מרגיש! אני חי! בואי, שימו לב, זה המשל, ואני משל ברור מעינה. בראש השנה, אם אני מגיע למצב של פחד, הצדיק שמגיע למצב של פחד, הוא יודע, אני לא משותק, אני מרגיש את השם. אין שמחה יותר גדולה מזה, אני לא משותק. אתה יודע, אדם שלא מרגיש כלום, שיפגה. אין לך, אתה לא מרגיש את השם, אתה משותק מבחינה רוחנית. חברים יקרים, אני אומר לכם, אין מתנה יותר גדולה בעולם מלי מקבל מהקדוש ברוך הוא הארת פנים להרגיש אותו. ואנחנו לא מרגישים אותו כסימן שחלילה הוא רחוק מאיתנו.
ואין כללה יותר גדולה בזה שהשם רחוק מהאדם. תדעו לכם. אין כללה יותר גדולה. אתם יודעים, כשמשה רבנו אמר לעם ישראל, כשהקדוש אמר למשה, אני הולך, אני עוזב אתכם. הנה, אם אני שולח מלאך, אמר לו משה, תשמע, אם אין פניך הולכים, אל תעלינו מזה. אם אתה לא בא איתנו, אל תעלה אותנו. לא! אתם יודעים מה זה? כי הם, שמה, במדבר, הייתה, היה גילוי פנים, לא אסתר פנים. הם הרגישו מה זה היה. אתם יודעים, זה כמו לקחת לבנת את החיים שלו, לקחת לו את האוויר. תבינו מה זה קריבת השם לי טוב. אני קריבת אלוקים לי טוב. כמה אנחנו צריכים להתפעל על זה? אחד יגיד, שמה, אבל אני לא מרגיש את זה כל יום. בסדר, אנחנו חולים. בסדר, אתה צודק, בשביל זה צריך להתפעל, שנרגיש. נרגיש את מלכות השם, נרגיש את היראה מהשם, נרגיש את האהבה שלנו אל השם. נרגיש שאנחנו יכולים לוותר על הכל למען השם. השם נגדך כל תאוותי, והנחתי ממך לא נסתר. ההנחה שלי, אומר דוד המלך, לא נסתרת ממך. נגדך כל תאוותי. יש שתי פירושים, כמה פירושים לזה? אחד, נגדך כל תאוותי, כל התאוות של העולם הזה הם נגדך, הם לא כרצון השם. יש נגדך כל תאוותי, כל התאווה שלי זה רק אליך. אליך, זה מה שאני רוצה, התאווה הכי גדולה של דוד המלך, זה אני רוצה את השם. והנחתי ממך לא נסתר, אותה הנחה שאני נהנה. מתי אני ארגיש את הקדוש ברוך הוא בכל הדברים והגדים? דוד המלך משיח השם ארגיש את הקדוש ברוך הוא כל שנייה בחיים שלו. אין דברים כאלה. זו האמונה שלו והדבקות שלו בבורא זה משהו, אין דברים כאלה בעולם. והוא היה נרדף כל חייו, כל הזמן רק שם שמיים שגור בפיו, כל כולו אלו. כמה צריכים להתפלל לזה? כמה? אנחנו מתפעלים על מה? כל דבר מפריע לנו, פעמים על זה, פעמים על זה, תני את זה, את זה. שים את הכל בצד. איך אמר האדמו"ר מקוצק? הפחד מהשם מסיר ממני, איך לא, סליחה, זה נראה לי, זה ברבנו בכריה, נראה לי רבנו בכריה הביא את זה, בחובות הלבבות. הוא אומר, הפחד מפני הקדוש ברוך הוא מסיר ממני כל הפחדים, הדאגש בקיצור עבודתי באמנתו מסיר ממני כל הדאגות. דוד המלך, הפחד שלו מהקדוש ברוך הוא והפחד שלו מלהתנתק שנייה מהבורא, זה היה הפחד הכי גדול שלו, אבל שום דבר מבורא העולם שלו. שדוד המלך אומר, שהביתי אדוני לנגדי תמיד כמיני בלימון. זהו, אין לו כלום בעיניים, אין לו כלום בראש, כל מה שיש לו זה אין לו כלום. לכן, אחיי ורעיי, אנחנו נמצאים כבר ממש ברגעים הקרובים ביותר כבר לראש השנה, ליום הדין הגדול והנורא. רוצים לרצות את השם, להתפעל על השם שהוא יהיה לא קרוב לפינו, אלא קרוב לליבנו. שנחיה אותו, שנרשום אותו, שנרגיש אותו, שנשען איתו, שנקום איתו. שנלך איתו, מלכתך בדרך, נאכל איתו. הכל זה אתה עם הקדוש ברוך הוא. בכל דרכיך, דהי. אין דרך אחד בעולם שלא תדע, הוא יאשר אחותיך. אמרתי לכם פעם, מה אומר רבי נחמן, אמרתי לסבא שלו, אומר, בכל דרכך דהי, אפילו בדרך של עבירה. אדם הולך לעבירה, יספר על הקדוש ברוך הוא, ובנו שעולם יגיד שהוא הולך לעשות עבירה, ויגיד לו את זה, תעזור לי! אל תהיה גולם דעת אלו, תספר את האמת. אומר, אחד כזה בסוף ודאי יושב חותך, תגיע לישור. אבל אחד שהוא מנסה לגנוב את הדעת שמה, זה בר מינן. לכן כל אחד מאיתנו רבותיי, ידע לעצמו, שהימים האלה ימים גדולים, עכשיו, לפני ראש שנה, ומראש שנה בעלה, שעשר תמי תשובה, ביום הכיפורים. כל אלה ימים, אין להם אח ורע. לרצל אותו כמו שצריך, בתורה, במצוות, בחסד, בצדקה, בתורה, בתפילה, מעומק הלב. בראש השנה כל אחד ייקח את עצמו לידיים, יתפלל מעומק הלב, ממש. לא להגיד, זה קשור אליי עכשיו, מלכויות. מתחיל להגיד פסוקים של מלכויות. ברוך אתה השם מלך על כל הארץ, וכל ישראל ביום הזיכרון. שופרות, ברוך אתה השם, ברוך אתה השם, זה שומע תורת עמו ישראל היום ברחמים. מרגיש שכאילו, אם אתה לא מתבונן, אתה מרגיש כאילו, נוצא את זה, שומע תורת עמו ישראל ברחמים. צריך לחיות את זה, צריך לחיות את זה. ודאי שזו זכות גדולה לכל אחד ואחד מאיתנו. אני רק רוצה להזכיר שבעזרת השם במוצאי שבת, כאן במקום הקדוש הזה, בעזרת השם בשעה 11:15, יש שיעור, ככה לפני הסליחות, שיעור, ככה חיזוק בעזרת השם. ולאחר מכן, שעה 12 אנחנו נעשה תרת נדרים, תרת כללות, שיש בזה כולל הכל. לאחר מכן, סליחות ברוב עם.
כל אחד ידע, בעזרת השם להגיע בזמן, להגיד לאחרים גם, בעזרת השם שככה נעשה זה עם הרבה הרבה קידוש השם, עם הרבה כוונה, עם הרבה רגש, בעזרת השם יתברך. יום שני. זאת אומרת, יום שלישי זה ערב יום כיפור, אז יום שני בלילה, בעזרת השם יהיה פה את השיעור, ולאחר מכן יש את התשליך של הבן איש חי שאנחנו עושים כל שנה. אז השיעור יהיה שעה 11, כי אחרי זה יש סליחות. לא יהיה כמו עכשיו בשעה המוקדמת, אלא ב-10 יהיה את התשליך של הבן איש חי שעושים כל שנה בלשון חכמים, בפארק הלאומי אנחנו תמיד הולכים שם, וב-11 בעזרת השם חוזרים לכאן, כאן יהיה את השיעור, ולאחר מכן תרת נדרים וסליחות. ראש השנה בזאת שאנחנו מתפללים פה, בישיבה, תפילה שחרית בשני הימים בנצח חמה. מי שרוצה לבוא ולהתפלל איתנו, כדאי לכל אחד רבותיי לחוות את זה. זה תפילות, השתבח שמו לעד, באמת. אז כל אחד ידע, יש לך פה מקום לבוא ולהתפלל ולהתעלות בזאת שזה דבר. יש בזאת שיהיו דרשות, וכמו שצריך, אתה יודע, תפילה עם כל העניינים. לא ארוכה, לא כבדה, אין אצלנו עריכות. אנחנו עכשיו ביום כיפור גורים את התפילה ב-10:30 בכיפור. זאת אומרת, בראש השנה אנחנו גורים לפני 10. אז כל אחד ידע, הוא יכול להגיע, להתפלל, להתחזק, ולהרוויח את היום הזה כמו שצריך. בזאת שם אני פה הולך חזן, אני תוקע בשופר. יודע מישהו שמכיר את ההלכה, מבין את העניין. תקיעות בעזרת השם כמו שצריך, וסייעתא דשמיא שהשם ייתן בידינו כוח. אבל כל אחד מוזמן לבוא ולהצטרף. בעזרת השם יתברך, יש כבורי עולם ישמע את תפילותינו ברצון, תפילת עמו ישראל בכל מקום שיהיה בעולם כולו. בעזרת השם שנזכה כולם שנה טובה ומבורכת, כולם חתימה טובה. ברכת השנה רבותיי, לא לשכוח. אני עוד פעם אומר, תדעו לכם, זה דבר שכל אחד צריך לדעת, זכות גדולה. השם שלך כל הזמן, השם בני ביתך מופיע בהיכל. 1,800 שקל, שנה שלמה מזכירים את השם שלך. זה יוצא 150 שקל לחודש, זה ממש כלום כסף. לעומת הברכה והשמירה שלך, שכל הזמן מתפללים, ואומרים שיר למעלות ביחד, ומתפללים עליכם. זכות גדולה לכל אחד לגשת, גם שירות לנו עכשיו דרך האתרים, ידע לעצמו שהוא יכול להתקשר. ולקחת על עצמו את ברכת השנה בטלפון 03-909-1313 ובעזרת השם יתברך לזכות בדבר, לזכות בדבר הגדול והעצום הזה. הספרים, עוד פעם אני מזכיר, לא לשכח רבותיי, לא ימושו מפיך ומפי בערכה. כל אחד ידע, זה ספרים שצריכים להגיע לכל יהודי. ספר לחיות או לא להיות, ספר על שלום בית, שפת דברים הללו שצריך לחזק בשלום. יום כיפור לא מחפר על עבירות שבן אדם לחברו, שנקרא את זה, אנחנו נדעך לחיות נכון, לדעת השם באהבה ואחווה בשלום ורעות. מה עוד? מי שלא תרם למשפחות לחגים, אז יש לו זכות גדולה להיות שותף בדבר הזה, מי שמצליח לעשות שעל שלם של 500 שקל, צריך חצי סן. אבל אל תישאר בחוץ, תהיה שותף, זה חובה על כל אחד לעזור לעניים. זה לא איזה המלצה, זו חובה. כל אחד יראה את החובה הזאת כזכות ענקית. לעזור, ודאי מי שעוזר, בעזרת השם מן השמיים יראו את הלב שלו, ואז משמיים יתנו לו שפע טובה וברכה, חיים טובים, אמן כן יהי רצון.